צודקת. יעקב ימינה, לא? אני לא אומר. טיפה, טיפה, זהו, שלא יתקע בגדול. ימינה. מעולה, מעולה, סע. לא, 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 רגע, רגע. סע, סע. רגע, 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 מכוון לך, מי רוצה לכוון? אנחנו מכוונים, הוא תכנן את הדרך. אגיע טיפה לשם, ראובן. אתה עם הגלגל הימני על הסלע, כך ימינה. רק מכוון אחד בבקשה. אין בעיה, הכל בסדר. אתה בסדר. עוד לשם, יש לך הרבה לגלגל הימני. בדיוק, מעולה, זהו. עוד, תתחיל לשבור, שבור לשם. הוא יורד את זה ככה, כמו שם. עוד, כשתרד על המדרגה הגדולה אני רוצה. לא, אני לא בטוח, תתן לו ישר, הוא יורד את זה ישר, סע. רגע, לאט, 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 סע. סע, סע. כמו שאתה ישר, כמו לא, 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 אגי ישר, סע. סע, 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 סע. תתחיל לשבור. סע, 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 תתקדם. אתה עובר את זה, סע. סע, יש הכל רובן כמו שאתה, אל תיגע בכלום. לאט, סע. סע, סע. טוב, מאוד, מאוד. סע, קהלת, עוד נסעים. סליחה, סבור. טוב, בסדר. אתה מנחה. הוא הביא עוד מחל. אתה פה, אתה בסדר.